הדברים המדהימים, אבל יחד עם זה מרגיזים במשלן, זה שאף אחד לא יודע מה הקריטריונים. זה לא שמישהו אי פעם פרסם רשימה שאתה, אם אתה ממלא אותה, ואם אתה עומד בכל הקריטריונים, אתה תקבל כוכב אחד או שניים או שלושה. זה מין עלום, עלום ידיעה, אף אחד לא באמת יודע לפי מה מדרגים אותך, ואף אחד גם לא יודע מי המבקרים. ככה שמצד אחד זה נורא סקסי ורומנטי, שזה נורא סודי, מצד שני, אתה לא באמת יודע איזה קודם. זהו, אי אפשר להתכונן לזה, זה פשוט. לא, אין. וגם יש מנעד כזה, יש מסעדה בטוקיו, שיש לה שלושה כוכבים, שזה הציון הכי גבוה, היא עושה אך ורק סושי מסוג מסוים, אפילו לא סושי, זה נגירי, ואין לה שירותים אפילו, ויש לה שלושה כוכבים, ולעומת זאת, מסעדות אחרות של שלושה כוכבים, זה ארמונות בפריז. ברור מה הקריטריון. אז אתה חושב שאולי מעורבים פה בעצם אינטרסים אישיים, או שהשיקולים הם ענייניים, ובאמת אין פה שום דברים שעומדים מאחורי זה? תראי, בתור בן אדם שהוציא משהו כמו דירה וחצי בהרצליה, ברמת הכסף על מסעדות משלן, אני יכול להגיד לך שאכלתי בהמון המון סוגים טובות ורעות, אכלתי בשלושה כוכבים שהיו מזעזעות, ובכוכב אחד שהיו נפלאות. אני לא חושב שיש פה אג'נדה שהיא פוליטית או אישית, אבל אני כן חושב שהמדריך מנסה לשמר איזה סוג של מסתוריות סביבו, וזה קצת מתסכל. רדיו קול אחר, תמיד בחזית העשייה.